agata. הכירו את החברים הכי טובים משכבה י', שון וג'ון. אנחנו יש לנו רוטינה גבוהה לפני שאנחנו מגיעים לבית ספר. טבעות, צמידים. יש לנו גם סכין פרפר. ג'ון, תתאפס על עצמך, אנחנו בהכתרה, רואים אותנו. סבבה, הבנתי אותך. יש לנו שעונים, שרשראות, תספורות יפות ואנחנו יוצאים לבית ספר. יאללה, יאללה, פורה! שון וג'ון, אוהבים אותם מצפה אחד. תודה רבה, אחי יקר. מה, ילדים, מה? מה הבעיה, אה? שון וג'ון, מספר אחד. לא מעצבן אתכם שאומרים לכם שתיכשלו בכל הבגרויות? נשמה, אני כתבתי אחות חלופיות במילות גבוהים שגם אתה לא תבין. שיתפוצצו כל המורים שאומרים שלא נעבור בגרות. זה רב יקר, זה גדל אותנו בשכונות. רב יקר זה. שון וג'ון, מה קורה? כפרה עליכם, מה העניינים, העיניים? הסוכן שלי, מה איתכם? מה מספרים? הכל בסדר. הכל טוב? מצוין. שיא וואו וואו. כמה נתגעגע אליכם אתם. שנים. תותחי על. יאללה, אני ממהר חבר'ה. אין מה לעשות. וחינוך, כל אחד במקום שלו, זה מה יש.